לפנינו יש דוגמאות של אנשים שהם חולה שיש בו סכנה. אם רופא או מומחה אחר, some other expert, אומר שיש לחולה מחלה שמסכנת את הנפש. Someone prescribed them to check them out. ואם הוא לא יקבל טיפול, no one's going to treat it, הוא יכול למות מזה. יש לו חום גבוה, like we said, above 105 or something like that, 105 or above. חום שבא כתוצאה ממחלה פנימית, an internal injury. יש לו פצע פנימי, hemorrhaging, שטף דם, פנימי, או כאב פנימי, והוא לא יודע מהו. זה סכנת מוות, או ספק פיקוח נפש, as we say. שבירת עצם, אם לא יודעים מה קורה בפנים, זה יכול להיות סכנה. You have to take it seriously if you break a bone. Not every broken bone, you have to consult the doctor though. פצע שנגרם על ידי סכין או כלי ברזל, if you just scratch yourself with a knife, that's one thing. אבל אם הוא קיבל פצע גדול בפנים, והוא גם יכול לקבל טטנס מזה, וזה מאוד מסוכן. הוא חתך דבר על דבר מזוהם, something that's contaminated. You know it has something contaminated on it. מחלה באחד מאיברי הגוף, something like a blood clot in one of your limbs. כלב שוטה, a rabid dog, או נחש, נשך אותו, בהמה אחרת. הוא היה לו הרעלה, he was poisoned. הוא איבד הכרה, lost consciousness. אישה מולדת. כל אלו הם דוגמאות של חולה שיש בו סכנה. תרשמו 4 דוגמאות, practical דוגמאות של חולה שיש בו סכנה. תנו דוגמה של הכנה, a preparation, מלפני שבת שיכולים לעשות כדי לטפל בחולה שיש בו סכנה. I should have done it, this thing, before שבת. והייתי יכול, תנו דוגמה. האם קרוב משלכת לנסוע באמבולנס עם החולה שיש בו סכנה? כן. או לא, ולמה? למה עדיף? It's better להזכיר מונית להגיע לבית חולים, or to call הצלה, 718-230-1000, מלנהוג במכונית בעצמו. Better than driving. מדוע? האם מותר לרופא לנהוג מכונית בחזרה מבית החולים בשבת? רופא עצמו, or נהג ambulance, like a הצלה driver. Is he allowed to? ולמה? All this we learned already. מהו ההגדרה, the definition של חולה שאין בו סכנה? למדנו את זה ביום שני. מה עושים כדי לטפל בחולה שאין בו סכנה? Or more correctly, מה מותר לעשות כדי לטפל, to treat, חולה שאין בו סכנה? יש לנו כאן רשימה, חולה שנפל למשכב, וברור לך שאין לו שום סכנה. הוא לא ימות. אדם שחש כאבים בכל גופו, אבל הוא לא נפל למשכב. חום גבוה, אבל הוא לא מרגיש רע, שום רעה אחרת. חולה שמחלתו ידועה, והוא יודע איך לטפל בו. He knows how to deal with it, והוא לא ימות. אדם שיש לו כאב ראש כל כך חזק כמו מייגריין, שהוא צריך לשכב מזה. למדנו שמותר לעשות הכל על ידי גוי, ומותר לישראל לעשות איסור דרבנן בשבילו. האם מותר להזריק זריקה, to give an injection, לחולה שאין בו סכנה, like diabetes, if it's under control, that is. בכל מקרה, קטן נחשב למה? לאיזה קטגורי של חולה? קטן מגיל 9 ולמטה נחשב לאחד, either חולה שיש בו סכנה, חולה שאין בו סכנה. ולמה?
תנו לי דוגמאות של בריא עם מיחוש, אדם. Well, we'll see. מה הדין של בריא עם מיחוש? מה מותר לעשות בשבילו? ומה אסור לעשות בשבילו? האם מותר לקחת תרופות בשבת שהתחיל לקחת לי מלפני שבת? הוא התחיל לקחת את התרופות like antibiotics לפני שבת. הוא לא מרגיש חולה, אבל הוא לוקח antibiotics. האם מותר להמשיך בזה ולמה? האם מותר לקחת ויטמינס בשבת? האם מותר למרוח בשפתון על שפתיו? Can he use chapstick על השפתיים שלו? ומדוע? האם מותר למדוד משקלו or to take his temperature, לראות כמה גבוה הוא בשבת? האם מותר להתעמל to exercise בשבת? הצלחה רבה.